ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות דידות גדולה על מרחב הנהר. אני נולדתי בירושלים, ואחרי שנה ההורים שלי עברו לחיפה. אני גדלתי בנוף של אורנים ובנוף של היער והחורש שבכרמל. כשהייתי בכיתה ב', ההורים שלי עברו לאשקלון, ואני גדלתי קרוב מאוד לחוף הים. הייתי בכיתה ח', אבא שלי נתן לי מתנה, ספר צילום, ליום הולדת ה-14 שלי. הספר לא דיבר אליי, אני זוכרת משם תמונה אחת של ילדה ששמחה מאוד מלהיות בחברת במבי. זה נראה לי היה יותר משמח להיות עם חיות. ולא צילמתי. כשהייתי בצבא הדרכתי בבית ספר שדה בוקר בנגב, ובטיול האחרון שלי שם פגשתי את אחד המטיילים שנקרא טוני מורבק, וטוני מורבק ניהל אכסניית נוער בגרמניה ובא לארץ אחת לשנתיים לטייל בארץ. ובסוף הטיול הזה הוא שאל אותי האם אני אסכים כעבור שנתיים לקחת אותו לצלם פרחים בנגב. בלי לחשוב, עניתי לו כן בשמחה. כעבור שנתיים הוא הגיע לארץ יחד עם עוד חבר שלו, עשינו שלושתנו טיול בנגב. הנגב פרח אז, הוא היה נראה כמו שטיח, שטיח אינסופי של פרחים, והיה לנו שבוע מופלא. ביום האחרון של הטיול רציתי להראות לו משהו אחר, וכולנו טענו את הפנסים שלנו בחשמל, ונכנסנו בבוקר למערת סדום. לנו קרה דבר מאוד משונה. כעבור 5 דקות של הליכה, לכולנו קבעו הפנסים, והתחלנו ללכת בחושך מוחלט. 4 שעות בחושך מוחלט. כעבור 3 מתוך 4 שעות, אני אמרתי להם, עכשיו אתם נשארים כאן, ואני יוצאת לבד החוצה. ולאט לאט יצאתי החוצה, באמת כעבור שעה מצאתי את עצמי בחוץ. ואז לקחתי נרות, במקום פנסים וכיבודים, ונכנסתי פנימה להוציא אותם. כשיצאנו מהמערה כולנו, טוני אמר לי, תראי, הצלתי הרבה אנשים בהרים הגבוהים ממפולות ומסכנות, אבל חוויה כזאת לא עברתי בחיים שלי. ובתור תודה על השבוע המיוחד הזה, אני רוצה לתת לך מצלמה. כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. סתיו, חורף ואביב הם תמונות, הם עונות מעניינות יותר בצילום. יש מגוון גדול יותר של תאורות. למשל, בחורף אפשר לקבל ימים מאוד סוערים עם שמיים כמעט שחורים, ולעומת זאת אפשר לקבל ימים בהירים מאוד מיד אחרי הגשם. כאן יש דוגמה של האור המיוחד ושל דברים שונים שאפשר לעשות לא בבוקר ולא בערב. וזה הצילום הזה מצולם בנתניה. ב2:00 PM הסתכלתי על הים, והים היה נראה לי כמו לבה. ואז שאלתי את עצמי, וואו, יש לבה בישראל. איך אני מצלמת את זה? וזה צילום של 2:00 PM. ואז ראיתי את האיש הולך בחוף הים, ורציתי להגיד לו, היי, תיזהר, זה חם! וזה הכיף שאפשר לדמיין ולראות מה שרוצים בכל דבר, וחשוב גם לנסות כל פעם דברים חדשים. ילדים הרבה פעמים מסתובבים הרבה מאוד בעולם הדמיון. הם יכולים להסתכל על הענן ולהגיד, וואו, זה נראה לי כמו, זה מזכיר לי את זה. הצילום הזה הוא נעשה בדרך של סנדוויץ' בין שני צילומים. תמונה אחת של ציפור ותמונה אחת של נוף של הנגב. שמתי אותם אחת על השנייה כדי להראות שהציפורים יש בהם משהו מופלא. הן גם רואות את הדברים מאוד מרחוק וגם מסתכלות על הפרטים הקטנים. זה צילומים ציוריים כאלו.
הן הזדמנות להגיד, לראות את העצים באופן שונה מהאופן שראיתי אותם עד עכשיו, ולחפש מה עוד יש שם בתוך היער שלא צילמתי. כשאני יוצאת לצלם, אני לוקחת איתי מצלמה, אבל אני לוקחת איתי בדרך כלל את תרמיל הצילום שלי, הגדול והכבד לצערי הרב, שבתוכו יש בדרך כלל עוד עדשה אחת ועוד עדשה אחת, ואז יש את כרטיסי הזיכרון, שזה כמו פילם שעליו מצלמים, ואני לוקחת איתי חצובה כדי לייצב את המצלמה. מה שאני רוצה שיקרה זה שלא יגמרו הרעיונות, ושאני לא אגיד, זה לא חשוב, זה לא חשוב. אלא פשוט להמשיך ולעשות עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, ולהמשיך לתת למצלמה להוביל אותי בדרכים נסתרות. אל מקום שבו אולי כמו הר נבו רואים רחוק רואים שקוע.